מדהים, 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 מדהים. היי ג'ה, מזכיר לי קפקס. קרניבורים יקרים. שלום אתם. היום אני ודוד ויטלי נכין מתכון מאוד מיוחד. ויטלי, אני חייב שתיתן לי כתף. אין בעיה, קיבלת. כתף, תעלה. טוב, דוד ויטלי, היום נכין את הכתף תעלה שלנו בתנדיר, שזה אש עצים, כיף גדול, ויטלי רק טובה אחת. תדליק לי את התנדיר. טוב חברים, אז מה אנחנו צריכים לעשות? פשוט מאוד, אנחנו נוציא כתף תעלה שלנו. אחרי שאנחנו מוציאים את כתף תעלה שלנו, חייב לטפוח עליו בזהירות, עם נייר סופג, להוציא ממנו את כל המיצים, את כל הדם שהוא היה איתו בעצם. עכשיו נעשה בו חריצים עם הסכין, נכניס בו שום, אחר כך נעשה לו מסאז' יפה, כיף גדול, עם שמן, חרדל, מלח פלפל. רגע, אתה עכשיו חותך שום זה חצי-חצי. חצי-חצי ומכניס אותו בתוך... חצי לי, חצי לך. חצי לי, חצי, הכל שלם לכתף. דניאל ג'ה, אתה יודע מה עושים בינתיים? מה עושים בינתיים, ויטלי? שותים ערק לימונים. אז תעשה לנו איזה כוסית שנעשה לחיים עם הנתח היפה הזה. דניאל ג'ה, תעזוב זה שום ושומנים שלך. בדיוק סיימתי. בוא נעשה לחיים. בוא נעשה לחיים, לחיים, ויטלי. לחיי קרניים בורים שלך. התנדיר שלנו מוכן? עוד מעט מוכן. אנחנו צריכים היום בטמפרטורה לא הרבה הרבה גבוה, בערך 250 מעלות, בגלל שאנחנו רוצים שכתף שלנו יהיה מוכן גם בפנים, גם בחוץ. מעולה. טוב, נשים כף וחצי חרדל, שמן, מלח, מעט פלפל. אנחנו אוהבים אותו כי זה הולך להתחלק על הכל, ויש לנו טימין. שיטה פשוטה, והכל יוצא. נשים לו שני ענפים, רוזמרין. היי ג'אן, איזה ריח, אח. רוזמרין ניתן לנו ארומה מדהימה עם התנדיר. ועכשיו, אנחנו מערבבים הכל. זה המרקם שאנחנו רוצים להגיע אליו. ויטלי, הידיים שלך נקיות? בטח, שרפתי מדהים. באש. בוא, תעשה מסאז'. זה בשר יוצא רח רח מכל הצדדים. גם מהצד השני. עבודה יפה ויטלי, חבל על הזמן. תודה רבה, באמת. לא, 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 לא. לשמוע ממך מחמא, בוא אני עושה אותך לא, מסע. לא, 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 לא. בוא נו. עכשיו ויטלי מוציא קצת את הגחלים הלוהטות, כדי שהחום והבישול יהיה מהקד עצמו של התנדיר, ולא מהחום והאש של הגחלים. עכשיו פשוט מאוד נכניס את הוו שלנו, כדי שנתלה אותו בתנדיר, הוא מוכן לעבודה. דניאל ג'אן, אז איך תנדיר שלי, מה אני הבאת מקווקז? כלי מדהים, ויטלי חייב להגיד, ואתם הצופים בבית, אני רוצה להסביר לכם קצת על המוצר הזה. תנדיר זה כלי כולו חרסינה, החום עצמו שבעצם מבשל וצולע את הבשר, מגיע מהחרסינה עצמה. מהדפנות. מהדפנות, ולא מהאש. מה ההבדל בין תנדיר לבין אנחנו רגילים גריל, אנחנו רגילים גז, אנחנו מכירים מעל שנה, מה ההבדל זה? מה ההבדל? שהחום שלו עוטף אותו בצורה אחידה. בצורה אחידה. גריל אתה מקבל רק מלמטה, את הצליח, אתה צריך להפוך אותו. פה אתה מקבל את כל הארומה ומה שאנחנו רוצים. אפשר להוסיף לו הרבה מאוד סגנונות לכל דבר, אם זה אוף, ברווזים, אווזים, כבשים, פרים, פרות, הכל. תרנגולים, תרנגולות, כמוב. דניאל ג'אן, אני לא יכול יותר. ריח הזה מטמטם אותי, אני יכול מוציא זה כבשה. מוציא עכשיו. עכשיו עבר 20 דקות. היי ג'אן. איזה ריח, איזה ריח, יאללה. פאם פאם פאם. בדיוק בוא אליי. אם אפשר לשים עכשיו מוזיקה דרמטית. וואי, וואי, וואי. חברים, תראו איזה קראסט, איזה יופי. מדהים. אתה מוכן? אני נולדתי מוכן. איך יצא? תשמע, אתה מדהים.
אתה עוד יותר מדהים. ועכשיו נעשה לחיים. אז ככה עושים כתף תלה כמו שצריך בתנדיר שלנו. זה הטיבול, זה המרקם, קרסט יפה, לא צריך יותר מזה.